ערב טוב לכולם. טוב. הסיבה שאני פה, אני ואשתי, מי שהקמנו את האירוע, היא מאותה סיבה שאתם נמצאים כאן. חוץ מהמניפולציה שעשינו לכם שתבואו, כולנו, רובנו עצמאים, ורובנו מתמודדים יום אחד עם מלחמה בינינו לבין העסק, בין החיים שלנו לבין העסק שלנו. לצורך העניין, כשאנחנו מגיעים לאיזשהו משרד פרסום, כן, מהעולם שלנו, אנחנו רואים אותו מאוד מסודר, מזכירה שיושבת, כל אחד מטפל בתפקיד שלו, ואנחנו יודעים שהמשרד נפתח בשעה מסוימת, נסגר בשעה מסוימת, וזה כל העסק. כשאנחנו מתמודדים עם העסק שלנו, אנחנו יודעים שאנחנו יכולים לעבוד מ-8 בבוקר עד 8 בערב ועד 12 בלילה, ועד לפעמים גם לא לישון לילה שלם, כי אנחנו אלה, העסק הוא שלנו, העסק הוא אנחנו, אין לנו חבר'ה שעוזרים לנו מסביב, אנחנו צריכים להחליט מה קורה בעסק. המרצה הראשון שידבר הוא המרצה הראשון שגרם לי לישון לפני 12 בלילה, בלילות מסוימים, לא תמיד, זה עדיין בתהליך. הבן אדם שגרם לנו לצאת באיזשהו מרוץ עכברים של לטפל בעצמנו ובלקוחות ובעבודה ובשיווק, מי שלמד אותנו לעשות את זה בצורה מאוד מאוד מסודרת ומוגדרת, ואני בטוח שכל אחד כבר בחמש דקות הראשונות כבר ירגיש איך שהעסק שלו מתקדם כמה צעדים קדימה, היועץ העסקי והמדהים שלנו, קובי טוריניים. לשניאור ולרבנית שהזמינו אותי. אני מאוד שמח להיות פה. כמו שהוא אמר, כמו ששניאור אמר, אני הולך לדבר על אומנות השליטה בעסק, כי עסק זה באמת, שליטה זה מילה מאוד קשה, אבל עסק זה משהו שצריך לשלוט בו, כי אם אנחנו לא נשלוט בעסק שלנו, אז נאבד גם את העסק וגם את החיים שלנו. קצת עליי, מי שלא מכיר אותי, אני יועץ משכנתאות לקבלנים וגם לאנשים פרטיים, בעיקר לאנשים פרטיים האמת היא. מגייס אשראי לעסקים, יש בעל עסק, אם הוא צריך למשל בשביל הקמת העסק או בשביל השקעה בציוד או למשל לעבור למשרדים חדשים, צריך 500,000, מיליון והלאה, אז אני בונה תוכנית עסקית ודואג לגייס את הכסף מהבנקים. יועץ כלכלי לעסקים, שזה הכובע הזה שהם הכירו אותי. האמת היא עושה את זה בשביל הנשמה ובשביל הכיף. זה חלק יחסית קטן בפעילות שלי. ומשתף הזה אנרגיות חיוביות. זה בגדול. זה כל הלקוחות אומרים. שהאנרגיות שלי והחיוכים זה מה שקונה אותם. אז כמו שאמרתי, אני מאוד מתרגש מהסיבה שבעצם לקוח שלי הזמין אותי לאירוע שהוא עושה. וכמו שאתם רואים, הגנדלים הגיעו אליי שהם יהיו הפרוחים, חמודים, אבל קצת מבולבלים. הם באיזשהו מקום, העסק שלט בהם, הם שלטו בעסק, הם עשו ככה במים, הם לא באמת הבינו מה הם עושים, או למה הם עושים, או איך הם עושים, ואני שמח שבזמן מאוד מאוד קצר, ואפילו אני יכול להגיד חסר תקדים של שנה, אולי פחות אפילו, הם סמכו והיו לנשר הגדול הזה אימפריה של פרסום ושיווק ברמה שכבר יש להם שם, אני מקבל מהם דשים בכל מיני מקומות, ובוא נאמר, הביקוש גדול על ההיצע ושיתופי פעולה והפקות ועניינים, ואפילו אני כבר שוקל לסחור את שירותיהם. אז בטח אתם שואלים את עצמכם, מה הסוד שלהם? מה הסוד שלהם? איך הם הצליחו באמת להגיע נקרא לזה כמעט כלום, מזוג מוכשר שיודעים לעשות גרפיקה במחשב, לאנשים שיש להם עסק פעיל, רווחי, ברמות מאוד מאוד גבוהות, לא מספר כמה, אבל יש להם יכולת להפיק אירועים, ובאמת, איך הם עשו את זה? אז בעצם, מה סוד ההצלחה בעסקים? וזה משהו שאפשר לשאול לא רק אותם, זה משהו שיכולים לשאול כל בעל עסק מצליח, איך הצלחת? מה הסוד של ההצלחה של העסק שלך?
אז כמובן אני יכול עכשיו להתחיל לתת לכם נתונים וגרפים ולטחון לכם את המוח, תעשו ככה, תעשו אחרת וכו' וכו' וכו'. אבל אני זיקקתי את המרכיב, בוא נקרא לו המרכזי, שהפך את אותם אנשים, הם לא השתנו, הם אותם אנשים, את אותם יכולות, הם לא הספיקו לרכוש יכולת או עשו קורסים או משהו, עם אותם יכולות ואותם משאבים, הם הצליחו להתפתח בצורה כל כך מיוחדת, והדבר הזה קוראים לו החוסן הנפשי. זה נשמע כמו בולשיט אמריקאי, זה נשמע כאילו, אתם יודעים, כל המנטורים, מנטליות, ויש אנשים שאומרים לך, תעשה, תכפיל את העסק פי 10, ומאסטר, ועניינים, כל מיני שמות מפוצצים, וזה נשמע כאילו הכי לא אמיתי בעולם, אבל רק בתור בן אדם שיש לו עסק, והוא מלווה עסקים עם ההתמודדויות שלהם, והוא מבין שלתת לך את המתכון של איך בונים עסק זה קל. גם אני כותב על זה ספר, שייצא בטח שמות איזה כמה חודשים, אבל בגדול, את המתכון כולם יודעים. הבעיה היא ביישום, וגם ביישום יש משהו שמעבר, שזה החוסן המנטלי. עכשיו אני הולך בעצם בהרצאה הזאת ללוות אתכם בעשר עקרונות שהם כל יועץ עסקי, לא משנה הכי, כל יועץ עסקי יגיד לכם שזה נקודות חובה לבעל עסק, אני לא מסתכל את המסך, נכון? זה נקודות חובה לבעל עסק לקיים אותם, ואני אראה לכם את המרכיב המנטלי כמה הוא חשוב, וזה הסיבה שאנחנו רואים שכל שנה בין 40 ל-50 אלף עסקים נסגרים כל שנה. אחת הסיבות המרכזיות זה שלאנשים אין להם את החוסן המנטלי או את המוכנות המנטלית כדי לשלוט בעסק, לקיים אותו ולהפוך אותו לרווחי. נתחיל מהעיקרון הראשון, הכי פשוט, להבין שיש לך עסק, להבין מה ההשלכה שיש לך עסק. הרבה פעמים בן אדם, הוא היה מוכשר בעיצוב, אז התחיל לקחת את זה, אני אביא אתכם בדוגמה, זה בסדר, נכון? אבל זה יכול להיות גם כן בייעוץ כלכלי, זה יכול להיות בייעוץ לשלום בית, זה יכול להיות בן אדם שפותח מחירה של ביצים ושל גרביים מאוד פופולריים כמו בני ברק או תכשיטים. בן אדם יש לו איזשהו קישור מסוים, והשכן מבקש והדודה מבקשת, והוא עושה בוגו ב-50 שקל, 100 שקל, ולאט לאט זה מתחיל להיות חלק משמעותי מהסדר יום, ומתחיל לבלבל אותו, והבן אדם לא מבין שיש לו עסק, הוא עדיין בראש שלו עדיין אברך, הוא עדיין בראש שלו שכיר, ויכול להיות גם מורה, זה יכול לקרוא לכל אחד, פתאום פוגש אותו כישרון באמצע החיים. ובעצם הוא לא מבין מה קורה פה, אין לו זמן, הכסף נכנס, אבל יוצא, הוא לא מבין מה קורה במערכת הזאת. וכשבן אדם מכיר שיש לו עסק, והוא מכוון גם, בן אדם שמכוון לפגוע בקומה ראשונה, הוא לא יפגע בקומה ראשונה, אולי טיפה למעלה, אולי קומה שנייה, אולי למטה. בן אדם שמכוון לקומה 19, גם אם הוא פגע בקומה 15, לא נורא, נכון? זה הרבה יותר מקומה שנייה. ואולי הוא גם יכול להגיע לקומה בטעות, הוא זרק כל כך חזק, הוא יגיע לקומה 50. אבל בן אדם שמכוון נמוך, שלא מכיר בזה, שיש לו עסק, לא יודע מה היכולות של עסק, בן אדם שפותח עסק יכול להגיע לרווחים עצומים. ואני אישית יש לי לקוחות שאני ראיתי איך אנשים הגיעו מרווחים של אפס לרווחים של מאות אלפי שקלים בחודש. אוקיי? משהו ששכיר, ניקח רואה חשבון, במקסימום 30 אלף שקל בחודש, חנוך, אין. מצד שני, יש גם את הצד המסוכן בלפתוח עסק, שאם אתה לא יודע לנהל את העסק כמו שצריך, ולטפל בו, ולתת לו את המקום, אז הוא יכול להרוס לך א', את הזוגיות, את המשפחה, יכול להרוס לך את המצב הכלכלי, אתה יכול להשקיע בעסק, להגיע לחובות, שזה דברים שאנשים שכירים לא יכולים להגיע אליהם. ולכן הקטע המנטלי, פשוט, כי נשמע מטומטם, לדעת שיש לך עסק ולהבין שאתה אמור להרוויח ולשאוף לזה שאתה אמור להרוויח הרבה יותר ממה שאתה מרוויח בתור שכיר, ובעצם השמיים הם הגבול. העיקרון השני זה טיים זמני, זמן. לדעת שאתה צריך לשלוט בזמן שלך. אני קורא לזה המגפה של הדור שלנו. נקרא לזה המגפה של 2010. בסדר, מ-2010 שהגיע הפייסבוק, הגיע הסמארטפון, זה המגפה. אנשים
לא מנהלים סדר יום כמו שצריך, גם אם הם רוצים לנהל סדר יום כמו שצריך, הם לא שולטים בעצמם, הם מתפתים לפתוח פה וקופץ להם התראה פה. המון אנשים באים ואומרים לי, קובי, אתה דופק לי את החיים, כי אני מקבל התראות, קובי לפוסט, קובי לפוסט. אתה מבין, אנשים רע להם עם זה, אבל עדיין הם לא מצליחים להשתלט עליהם, וזה מגיע לרמות שזוגות שיוצאים ביחד לחופשים, לסתם, לדייט, אנשים נמשכים לטלפון, וזה בעצם מגפה. אני כל הכוח שמגיע אליי, אני בודק כמה שעות אתה אמור לעבוד ביום, אומר לי, 8, 12, אנשים כאילו עצמאים עובדים הרבה שעות, שאני מזקק את זה ומתחיל לעקוב אחרי הזמן שלהם, אנחנו מגיעים למספרים של 5-6 שעות ביום. זאת אומרת, חצי ממה שהבן אדם חשב שהוא עובד, ומי שלא מנהל את הזמן שלו בצורה מאוד קשה, זה נורא קשה לשלוט בזמן. לוקח זמן עד שאתה מתחיל לגבש את עצמך סדר יום שאתה יכול לעמוד בו. כי הרבה אנשים רוצים לעבוד 12 שעות ביום, רוצים להרוויח הרבה כסף, אבל הם פתאום קולטים ש12 שעות עבודה אמיתיות זה מאוד קשה. והם מגלים שהם יכולים לעבוד רק 6 שעות או 7 שעות. ההבנה הזאת זה סוג של משבר אישי או קשה לעיכול, אבל לאט לאט אנשים רואים שהם עובדים 7 שעות ואתם מעלים ל7.5 ו8 ויש כאלה שכי מתוך עיקרון רוצים לעבוד רק 5 שעות. אבל הנושא של לדעת כמה שעות אתה עובד ביום, שעות הכוונה שעות בתשלום, ללכת ולתייק את הניירות מקצר לקצר, זה לא עבודה, אוקיי? שעות עבודה זה שעות עבודה בתשלום. יש שעות שצריך להקצות לשיווק, שעליהם לא מקבלים כסף, אבל זה נושא אחר. אבל בגדול להבין כמה שעות ביום אתה עובד. עובד זה אומר, מקבל על זה כסף. ואני בטוח שאם כל אחד ואחד פה בחדר יבדוק עם עצמו כמה שעות ביום הוא עובד, אתם תופתעו לגלות שהמספר הרבה יותר נמוך ממה שאתם חושבים. איך עושים את המעקב הזה? אפשר, יש אפליקציה שקוראים לה טוגל, אפשר לרשום לעצמכם על פתקים, על לוחות, יש כל מיני מקומות שיש לא רושמים על החלונות, אתה יכול לרשום לעצמך בגוגל קלנדר, בגוגל דוקס, כל אחד עם מה שהוא מתחבר אליו. הכי חשוב זה לרשום ולעקוב, לראות שבאמת אתם עובדים את המספר שעות שאתם אמורים לעבוד. הדבר השלישי, תמחור. לכאורה תמחור זה משהו שקשור לכספים, אני לא יודע, תעשה כמה עולה לך, תכפיל, כל מיני משוואות, ממש לא. כדי לתמחר מוצר ברמות הבסיסיות, אני לא מדבר אתכם עכשיו על מפעל שיש לו פונקציית ייצור, חומרי גלם, להכניס משוואת עובדים. בן אדם, רגיל סטנדרטי? אין שקר. אני מגלה לכם את ההמשך. בקיצור, בשביל לתמחר לא צריך יותר לדעת, אפילו לא צריך ליבה. חיבור, חיסור, כפל וחינוק. זה מה שצריך. הסיבה שאנשים לא מתמחרים, כי זה לא כיף. אין לך כוח לשבת, לחשוב כמה אני שווה, למה שאני אהיה שווה. אני, קובי הקטן, פתאום לוקח 500 שקל לשעה, על מה? מי אמר שניתנו לי את זה? הם זוכרים אותי שהייתי ילד בגן, מה פתאום, הצחקו עליי. החלק המנטלי הוא זה שעוצר את האנשים מלגבות כסף על השירותים שלהם בהתאם למה שמגיע אליהם. ניקח את כל מקצועות הייעוץ. היועץ הוא אותו יועץ. איך פתאום הוא הפך מבן אדם ששווה 250 שקל לשעה לבן אדם ששווה 500 שקל לשעה? רק בגלל שאתה החלטת, זה שאלות של לקוחות שואלים. ובן אדם שאין לו את החוסן המנטלי להגיד כן, הזמן שלי שווה 500 שקל, אם אתה מעוניין, בשמחה אני אעזור לך. אם אתה לא מעוניין, בכיף, תלך למישהו ששווה 200 שקל ותראה את ההבדל. או לצורך העניין אם אתה מוכר קוקה קולה. קוקה קולה זה, קוקה קולה, קולה זה קולה. למה בקיוסק שלך מוכרים את זה ב-10 שקל ובקונפליקס זה הולך 6 שקל? למה? זה אותו קולה. אז אתה צריך שיהיה לך את החוסן ולדעת להגיד לאנשים, כי אני מציע לך, אצלי הטמפרטורה יותר קרה, אני במיקום יותר טוב, אני מחייך, כל מיני דברים שמעלים את הערך של המוצר, שזה בעצם אותו מוצר, וכל הדברים האלה זה דברים שהם מנטליים, זה דברים שהם רגשיים. ולכן אנחנו כעצמאים, חשוב לנו מאוד החוסן המנטלי שיש לנו. העיקרון הרביעי, תוכנית עסקית.
תוכנית עסקית זה אחות החורגת של, של התמחור. בעצם זה לכאורה מסתתרים מאחורי, מסתתרים מאחורי ה, אני לא יודע מתמטיקה, ואיפה אני יודע מה זה תוכנית עסקית, זה מילים גבוהות, ואם אני לא, כל מיני דברים שאנשים חושבים שצריך חשבון, אז גם בשביל תוכנית עסקית אני פה לחדש לכם, חיבור, חיסור, כפל וחילוק. זה כל מה שצריך כדי לעשות תוכנית עסקית לעסק הנורמלי והסביר שעליו אנחנו מדברים. פשוט אנשים לא עושים את זה, כי זה מפחיד אותנו, כי זה לא כיף לשב לדבר על מספרים, כי זה לא נעים, כי גם זה מאמת אותך עם כל מיני דברים שאתה צריך לחשוב על עצמך בגדול. מה, אני יכין תוכנית שאני מרוויח 100,000 שקל בחודש? מה, אני השתגעתי? כאילו, לאן אהבת? לאן אהבת? והאנשים, אני הוכחתי את זה מספר פעמים, כדי לבנות תוכנית עסקית צריך בין רבע שעה לחצי שעה בלבד. עשיתי את זה עם לקוחות והם ישבו בהלם. מה, באמת? כן. לבנות תוכנית עסקית בסיסית, לראות אם העסק שלך רווחי או לא, בין רבע שעה לחצי שעה מספיק. אחרי שזה רווחי, צריך, אם זה לא רווחי, אוקיי, אז אין מה לדבר. אם זה רווחי, צריך לבדוק שזה באמת רווחי ברמה כזאת, שגם אם לא כל התרחישים האופטימיים שלנו מתגשמים, עדיין נשאר, אנחנו נשארים עם רווח ששווה. אבל הבסיס, שהבן אדם לא לוקח את עצמו, מתיישב מול דף ועט או מול האקסל, ובונה לעצמו תוכנית עסקית, ויושב על המקום של זה לא כיף לי, אין לי כוח, למה לי? בוא נזרום, נמכור פלאפל, נעשה כיף. העיקרון החמישי, ניהול מסע ומתן. כל בעל עסק, הסיטואציה שנתיארתי מקודם גם כן, זה סיטואציה של מסע ומתן. אתה מגיע ואתה מוכר את הקוקה קולה ב-10 שקל. בא אליך לקוח, אומר לך, מה, מוכרים את זה ב-6. אז האם אתה תתעצבן עליו? האם תגרש אותו מהחנות? או שתחייך אליו חיוך מקסים ותשתוק? לא יודע. סביר להניח שאם תצעק עליו, הוא לא יקנה, ואם תחייך אליו, הוא כן יקנה. אבל זה יושב על מקום מנטלי. זה לא יושב פה על שום דבר מעבר. או אם אתה מוכר שירותים, ובא אליך לקוח, ואומר לך, יש 1,000 יועצים, למה שאני אבוא דווקא אליך? אז אתה יכול להיכנס למגננה ולנסות להתחיל להסביר לו למה אתה שווה את זה. אתה יכול להגיד לו, זה המחיר שלי ובכל מקרה צריך להמתין חודשיים, תחליט לבד, אני לא בכלל, אולי נפלת עליי במקרה שאתה לא מכיר אותי וחבל, אבל כנראה אתה לא הקהל יעד שלי. אתה יכול להיות לו בהרבה דברים, אבל הצורה שבה אתה תענה לו, הצורה שבה אתה תייצג את עצמך, זה הכל יושב על המקום המנטלי. אותו דבר מסע ומתן עם ספקים. יש לך ספק שמוכר לך נייר טואלט, ואתה חושב שהמחיר יקר, או שאתה רוצה לבקש הנחה, או על כמות. אז למה אנשים בדרך כלל לא עושים מסע ומתן? כי זה לא נעים, כי הם חושבים שזה מריבה. אם תבקש ממנו, אז כאילו אתה, והוא לא יסכים, הוא אמור להגיד לך לא. וכל מיני דברים שאנשים פוחדים מקונפליקט. הפחד מקונפליקט מגיע ממקום מנטלי. ולכן, בעל עסק חייב לחדד לעצמו את החוסן המנטלי כדי שיוכל לנהל מסע ומתן כראוי, וזה יושב גם על המקום של העובדים. לצורך העניין, בא עובד ואתה יושב איתו ואתה רוצה להציע לו שכר מינימום, והוא אומר לך, שכר מינימום, נו באמת, אז זה בדיוק מסע ומתן. ואתה צריך לדעת להגיד לו, תשמע, עכשיו תתחיל שכר מינימום, נראה אם אתה, איך בדיוק אתה עובד, אם אתה טוב, אם אתה לא טוב, נעלה לך את זה עוד חודשיים, ופה אנחנו נותנים חופשים יותר גדולים. סוג של מסע ומתן שבא לעסק צריך לדעת כדי לגייס את העובדים הטובים והנכונים. אם לבעל עסק לא ידע לנהל כישורי מסע ומתן, אז או שהוא יגיד לו, זה התנאים שיקום ולך מפה, או שהוא יתקפל אליו, הוא ייתן לו 50-60 שקל לשעה, שהעסק לא יכול לתמוך בשכר גבוה כזה לעובד. לכן חשוב מאוד הכישורים המנטליים ולדעת את המקום שלך. העיקרון השישי, בלבד. לא רואים. יש לך בעיה ב... רגע. בוא נבדוק. מעניין. אוקיי. לפי התמונה אני זוכר. שיווק! פעם היה לי לקוח שאמר לי, שאלתי אותו, למה אתה לא משווק? הוא אמר לי, את האמת, המוצר שלי על הפנים. זה סיפור שמעולם לא קרה. אין בן אדם שמוכר מוצר או שירות ואומר לך, תשמע, המוצר שלי על הפנים.
אז למה אנשים כל כך נרתעים מהמילה שיווק? למה אנשים לא משווקים? כי הם מתביישים, כי מי אמר שאני שווה, כי יזרקו עליי, כי לא נעים לי, מי אתה שתחליט שאתה צלם, מי אמר שאתה פרסומאי, מי אמר שאתה יועץ, מי אמר שאתה דוגמן, כל אחד יש לו את ה... את ה אני בכלל הבנה, מביא את עצמי בתור דוגמה, אבל אני בטוח שאתם גם יכולים להשלים אותי ולתת דוגמאות מהעסקים שלכם. בגדול, הקושי והגועל שאנשים חשים משיווק, זה נופע מהמקום המנטלי שאנשים לא מאמינים בעצמם, או פוחדים מהסביבה, או לא מאקלים את זה שיש להם עסק, או כל הדברים האלה ביחד. רק לקוקה קולה מותר לשווק. קוקה קולה זה עסק שהוא מותר לו לשווק, והוא מצליח, ואף אחד לא אומר, רגע, אתה משווק, אז בטח אתה לא שווק, כי למה אתה משווק? אין קשר בין הצלחת העסק לבין שיווק. שיווק עושים כל הזמן. שיווק גורם לנו שיהיה לנו צבר לקוחות שימתין לנו, זה גורם מאפשר לנו להעלות את המחיר, זה מאפשר לנו בעלי העסק לקבוע את התנאים, זה מאפשר לנו להתפתח, לפתוח עוד סניף, להביא יועצים שיעבדו תחתינו, זה מאפשר לנו כל כך הרבה דברים השיווק, שרוב השיווק הוא לא בשביל המחירה הקרובה, רוב השיווק הוא כדי לבנות קהל לקוחות שירוץ איתנו מכאן והלאה, קהל לקוחות נאמן, והרבה פעמים השיווק הוא בכלל ללקוחות קיימים. לצורך העניין, אני שותה קוקה קולה, רוב האנשים שותים קוקה קולה, אוקיי? למה הם משווקים? כדי שתמשיכו לשתות קוקה קולה ולא פתאום יבוא לכם פיוז או מים מינרליים ותחליטו שאתם הולכים על הטרנד של הבריאות. אז לכן קוקה קולה משווקים. הקטע עם השיווק זה קטע מנטלי, וחובה להתגבר על זה, כי שיווק זה כיף חיים. הלאה, העיקרון השביעי הכי חשוב, מוסר עבודה. בעצם הכל פה חשוב, מוסר עבודה. וכמו ששניאור אמר, שכשבעל עסק עצמאי, אז לפעמים הוא חייב ללכת לישון ב-10, כדי שהוא יוכל לקום ב-4 לפנות בוקר לעשות שיחה עם לקוח בחול. ולפעמים להפך, הוא יישאר עד ה-4 כי הוא התחיל לסיים פרויקט. ואפילו שהרבה יותר נחמד לו עכשיו ללכת ולשוחח עם החבר שלו מהישיבה שקפץ לבקר באזור, או אני לא יודע מה, יש איזה מפגש מגניב שבא לו להיות. מוסר עבודה, התחייבת לצורך העניין בתוכנית העסקית שאתה עובד 9 שעות ביום, אז אתה עובד 9 שעות ביום. זה לא משנה, אתה לא יכול לתת לפיתויים החיצוניים שיש לך, או לפלאפון, או לזה שלא בא לך לעבוד. ועצמאים גם עובדים כשהם חולים הרבה, כי אין להם דמי מחלה, ואם הלקוח לא יקבל את התוצר הוא לא ישלם לך, והוא אפילו ילך וילכלך גנדל האלה, ממציא שהוא חולה, ממציא שהוא חולה. גם כמה אני רק נראיתי אתמול, חולה עלק. אתה מבין? לכן חשוב מאוד מוסר עבודה, גם כשזה לא נעים. זאת אומרת, אני לא בא להפחיד אתכם, לפתוח עסק זה כיף, וזה סיפור, וגם מרוויחים הרבה כסף, אבל צריך לתת, אנחנו נותנים משהו בתמורה. אנחנו נותנים שאנחנו אנשים יותר חזקים מהשכירים, אנחנו עומדים, יש לנו התמודדויות גדולות יותר, יש לנו מוסר עבודה חזק יותר, כי עצמאי שאין לו מוסר עבודה, הוא פושט רגל, הוא סוגר, הוא מפסיד, כמו שאמרתי בהתחלה. ולכן, להיות עצמאי זה לאנשים קשוחים, אבל זה שווה. ואני אחזור בסוף לקטע של המוסר עבודה, שאל תסכלו אותי. אני מייצג גישה שהיא נקרא לה אגרסיבית. זאת אומרת, פתח את העסק בגלל שהרבה לקוחות פונים אליי כשפתחו עסק, פשטו רגל, עומדים להקל להם את הבית, ואז הם באים אליי שאני אגייס להם כסף כדי שלא ייקחו להם את הבית, הלוואות, או כדי להגן להם משכנתה, כדי להגן על עסק. מקרים מאוד מאוד קשים, וזה פוגע בשלום בית. יש לי אצלי זוגות שאומרים, אוקיי, ואם אנחנו מתגרשים, מה קורה? בקטע של להבין, זה מגיע למקומות כאלה. לכן חשוב מאוד, אם אתה כבר פתח את העסק, שיהיה לך מוסר עבודה, שיהיה לך את החוסן המנטלי, ותלך על זה עד הסוף, כי כשעסק מצליח זה השמיים עם הגבול, אבל כשעסק קורס, אז האדמה, יש מתחת הרבה מקומות לרדת אליהם. העיקרון השמיני, שירות לקוחות. נגעתי בזה פה, בזה.
שירות, לקוחות, חבר'ה, לקוחות זה יצורים נודניקים, מעצבנים, שהם באים אליך בדיוק כשאתה לחוץ ובדיוק כשאין לך זמן אליו, ובדיוק כזה הם מבקשים לקבל רשימת ממליצים שגרים אצלם בשכונה. ורק משהו שהם מכירים, אוקיי? סיפור אמיתי דרך אגב. קרה לי היום, לקוח התקשר אליי, הוא רוצה מישהו שגר בשכונה שלו, מישהו שהוא מכיר באופן אישי, ומישהו ש... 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 שגר ברדיוס של 10 מטר ממנו. ואתה צריך לענות לו יפה ולהגיד לו, אוקיי, אין לי בדיוק זה, יש לי שכונה ליד, אולי זה מתאים לך, אולי זה לא מתאים לך, ולהיות נחמד ולאגור, לאגור את ה... את ה... את ה... גיחוך שאתה מרגיש כלפיו, כי בסך הכל אתה הפנים של העסק, העסק זה הפנים שלך, העסק זה מה שמביא לך את האוכל, כמובן, סייעתא דשמיא, הכל זה אחרי סייעתא דשמיא. אבל בעולם שלנו, בעולם ההשתדלות, אז ההשתדלות זה גם להתגבר על המידות, לדעת לתת שירות ללקוחות, לדעת שלפעמים גם כשהלקוח טועה, לתת לו מעבר, לתת לו אקסטרה, כי לקחת לקוח מרוצה ולהפוך אותו למרוצה מאוד, זה קשה. לקחת לקוח מאוכזב ולהפוך אותו למרוצה מאוד, זה קל. כן, אני לא, זה לא טעות. לקוח מתלונן זה לקוח שאומר, אני רוצה אתכם, אני אוהב אתכם, פגעו לי בכבוד או התאכזבתי מזה משהו, בבקשה תעזרו לי לאהוב אתכם בחזרה. וכשאנחנו מצליחים לקחת לקוח כזה ולהפוך אותו ללקוח מרוצה, אז גם זה סיפוק מאוד גדול, גם הלקוח הזה זה יהיה שגריר, שגריר שלכם, שיביא לכם עוד ועוד לקוחות, כי יספר, אפילו שאני לא הייתי מאוכזב, היום אני לא מאוכזב. ואנשים מאוד אוהבים את הקטע הזה. וזה יכול לבוא לכם גם בשעות לא נעימות. פתאום 10 בלילה, אתה יכול לקבל טלפון מלקוח. מה עושים? עונים, לא עונים? כל הנושא הזה, זה נושא שקשיים מנטליים, שקשורים בשירות לקוחות. הקטע הזה שגם אם היה לך יום קשה להרים לטלפון ב-AI, וכמו שאני אמרתי, אני ממש אלוף בזה, וכל הלקוחות אומרים לי, קובי, אנחנו מתקשרים רק כדי לשמוע את החיוך שלך. וכן, אני קצת עובר מזה, אבל בסופו של דבר, עם כל המכלול, אני כבעל עסק, אני חושב שאני מרוויח מהווייב החיובי ומהאנרגיות שאני מפיץ ללקוחות, ואני ממליץ גם לכם כבעלי עסקים לאמץ וייב חיובי, להיות נחמדים ללקוחות, וגם אם הלקוחות הגזימו או לא מגיע להם, אז תמיד יש את הקטע של הגבולות, שצריך לדעת איך לשים גבולות ללקוחות, וזה העיקרון השני. בעצם כשאתה בעל עסק, אתה קובע את הכללים בעסק שלך. יש לי לקוחות פה בבני ברק, יש להם חנות נעליים, רשום על השלט שהם פותחים ב-10, אבל לפני 12 בחיים החנות לא פתוחה. ואני אמרתי להם, חבר'ה, תקשיבו, אין לי בעיה שתפתחו ב-12, אבל תשימו שלט, החנות נפתחת ב-12. תעמדו מאחורי המילה שלכם. אבל אם רשמתם שהחנות נפתחת ב-12 בצהריים, שלא תעיזו לאחר. כי לקוחות רואים רשום החנות נפתחת ב-10, באים ב-10:30. רואים שסגור, רואים בטח החנות, פשוט הרגל נסגרה. איך יכול להיות שרשום שהחנות נפתחת ב-10:30 והיא סגורה? לכן אני מעדיף שיהיה רשום שאתם פותחים ב-1, אבל ב-1 שתהיה פתוחה. וכן זה עובד לצד השני. אם אתם אומרים שאתם סוגרים ב-7 בלילה בערב, אל תסגרו ב-6:45 בגלל שיש לכם באותו ערב בבר מצווה של האחיינית. תישארו עד 7 או תדאגו שמישהו מטעמכם יהיה ב-7, כי הלקוחות שמגיעים בין 6:45 ל-7 זה לקוחות שבאים, קונים, הולכים. וזה לקוחות שלא כדאי לפספס אותם. כי כשהלקוחות האלה מגיעים והחנות סגורה, הם ממש נפגעים, והם בחיים לא יחזרו לחנות שהיה רשום שהיא נסגרת ב-7, הם באו במיוחד ב-7:45 כדי לעשות קנייה זריזה והייתה סגורה. תאמינו לי, אני לקוח של 6:45. בכל מקרה, חשוב מאוד להציב גבולות. גבולות זה אומר, גבולות לספקים. אם למשל אתם רוצים לקבל סחורה בין 7-9 בבוקר בלבד, כי מ-9 אתם פותחים ואתם רוצים להיות עם לקוחות, ספק שיגיע ב-9:15, לא תקבלו את הלקוח את הסחורה שלו, תזרקו אותה בחוץ, או הוא לא יקבל עליה תשלום, ובפעם הראשונה שזה קורה ליצרתם גבול, הבעיה נפתרה. אם אתם תגידו, טוב, נו, מה, הגיע ב-9:15 כבר, מסכן, היה פקקים, היה פה, היה שם, אז מחר הוא יגיע לכם ב-9:30, מחרתיים ב-11, והעסק יתערבב לכם. או למשל, עם לקוחות, אם אתם מודיעים ללקוחות מראש, שאתם זמינים רק עד 7 בערב, רק עד 10 בלילה, רק עד 2 לפנות בוקר, כל אחד עם השעות שלו, אז ברגע שלקוח יתקשר אליכם בשעות מעבר, ת, ת, ת,
תענו לו קצרות, שלום, אני עונה עד 7, אני אפגש מחר. מראש אני עונה בין 9 בבוקר ל-7 בערב, ל-10 בלילה, כל אחד עם השעות שלו, ותעמדו מאחורי זה. זה לא נעים. לא נעים לציבורות ללקוח, לקוח משלם, לקוח חשוב, לפעמים זה יכול להיות חבר קרוב, לפעמים זה יכול להיות בן משפחה, לדעת שאתם שמים לו את הגבולות, ושיכבד את זה, וכשאתם תכבדו את הגבולות שלכם, תהיו הרבה יותר רגועים, ותוכלו לחסוך לעצמכם את ההתבחיינות שיש לבעלי עסקים שמורים, אני עצמאי ואני עובד כל היום וכל הלילה, אין לי דו, אין לי חיים. כי לא שמת גבולות. המקום של הגבולות זה מהמקום של החוסן המנטלי. וגם אם אתה בא לעסק שאתה אומר שלי אין גבולות, ותפנו אליי בכל שעה, זה גם חוסן מנטלי. לדעת לעמוד מאחורי זה. וכשאתה באמצע אביס בצהריים, אבל אין לך גבולות, אתה עונה ללקוחות, לדעת לענות ללקוח. בוא נראות את הגבר. זה גם, צריך חוסן מנטלי יותר גדול, לענות ללקוח בכל שעה ולתת לו את השירות המקסימלי. כי כל לקוח לא אכפת לו שיש לך עוד 50 לקוחות. הוא חושב שהוא הבן היחיד שלך, והוא צריך לקבל את השירות שלו. והעיקרון העשירי לעסק רווחי, בדידות. זה משהו שהוא לא יאמן. זה משהו שעד שאני לא חוויתי אותו עם העיניים שלי ועם העיניים של הלקוחות, לא האמנתי שזה קיים. בעלי עסקים עצמאיים מתמודדים עם בדידות נוראית, כי אין להם את מי לשתף. בדרך כלל בעל עסק עצמאי הוא עומד בראש הפירמידה. אם הוא עסק של בן אדם אחד, אז זה רק הוא. עכשיו, גם הרבה פעמים האישה והילדים לא תמיד אפשר לשתף אותם, כי לא תמיד הם מגיעים מהעולם שלך, הם לא מבינים. יכול להיות שהאישה היא עקרת בית, יכול להיות שהאישה היא עצמאית, והיא עובדת, היא גם עובדת, והיא לא מבינה למה לסיים בכל מקום להגיד, אני משה סופר, אני צריך שיווק. אני משה סופר, אני משווק לעסקים. תגיד, אתה נורמלי, שב בשקט, תהנה. כל היום אתה מדבר על העבודה, על העבודה, מה זה? אוקיי? וזה דברים שצריך להסביר. אז בעצם בעל עסק שכל מה משווק שהסביבה לא מבינה אותו, הוא מרגיש בדידות מסוימת. לצורך העניין, גם אם הוא מעסיק עובדים, בראש הפירמידה תמיד בודד. כי אתה לא יכול לשתף עובד שלך בבעיה שיש לך עם הספק או עם הבנקים. כי לצורך העניין, העובד יגיד, רגע, אז העסק פה לא יציב, יש בעיות, אז אולי כבר חפש מקום עבודה אחר שיבטיח לו ביטחון תעסוקתי, או שהערך שלך כבעל עסק ירד בעיניו. צריך מאוד מאוד להיזהר עם הנושא שבעל עסק לא יכול לשתף את העובדים שלו ולפעמים את הבני משפחה שלו, וצריך בשביל זה חוסן מנטלי מאוד גדול להתמודד עם הבדידות הזאת, ויש לזה מגוון פתרונות, החל מלהיפגש עם בעלי מקצוע קולגות בתחום שלך או בקבוצות נטוורקינג, ושם אתה יכול לשתף, ואנשים אומרים לך יור, צודק, ומתלוננים איתך ביחד, ויש כאלה שגם עברו את השלב הזה והם כבר לא מרגישים בודדים, כי הם כבר, יש להם חוסן מנטלי גדול והם שואבים סיפוק מהעשייה ומכל העסק, הם לא מרגישים את הבדידות הזאת. אלו היו 10 עקרונות שמאוד קריטיים לעסק, ושהחוסן המנטלי מאוד מאוד משמעותי בשבילהם. ובאמת, איך מפתחים את ה... זה ה... שאלות דברות, זה הפרומו, הלאה. איך מפתחים חוסן מנטלי? אז יש לזה המון המון תיאוריות ואפשרויות, אבל בגדול, א', מודעות, להבין שאתה צריך חוסן מנטלי ולשנן לך בראש כל הזמן שאתה, כשאתה מתמודד עם לקוח, אז אתה או עם ספק או עם אפילו לפעמים עם מתחרה שבא ועושה, מצר את צעדיך. אתה מבין שאתה בעצם בעבודה על המנטליות שלך, אתה מבין כמה זה חשוב, וזה עוזר לך לאט לאט לפתח את שריר החוסן המנטלי עד שאתה נהיה הנשר היפהפה שראינו בהתחלה. היו פה שאלות בהרשמה לאירוע הזה, שאנשים רצו לדעת, אוקיי, נחמד, טוב מאוד, להקים עסק, סבבה. מה מפיל את העסק? מה הדברים הקריטיים שמפילים את העסק? כמה, איך אני מבחינת הזמן? מה קורה? לא בסדר, כמה? אוקיי, סבבה. מה העקרונות
שמפילים עסק. עכשיו, זה אני כבר מדבר, אני מדבר פה מהניסיון האישי שלי, מבעלי עסקים שבאים אליי, משלמים סכומי עתק של עשרות אלפי שקלים, כדי לתקן את הטעויות שהם עשו בשלב הקמת העסק. אנשים חושבים שמה שמפיל את העסק זה שקם להם מתחרה, שקם להם הגבלות רגולטוריות, ממש לא. מה שמפיל את העסק זה בעל העסק בעצמו, אוקיי? כל בעל עסק עצמאי הוא האויב מספר אחד של עצמו. למה? אחד הדברים הכי בסיסיים בהקמת עסק, בן אדם יש לו רעיון, הוא רוצה להיות יועץ כלכלי, הוא רוצה לעזור בשלום בית, הוא רוצה לעזור לעסקים לשווק את עצמם, הוא רוצה ללמד אנשים איך לעשות אוטומציה לעסק, והוא רץ ואומר, אני יועץ וסוחר משרדים, ועושה פרסמות, וסוחר גרפיקאי, אבל אין לו בסיס כלכלי, אין לו כסף לשלם את השכירות, אין לו כסף לשלם את המחיה של החודש. היום כולנו יודעים מה זה יוקר המחיה, וזוג עם ילדים מגיע בכיף ל-15-20 אלף שקל בחודש הוצאות. אז מישהו צריך לממן את זה בזמן שאתה מנסה להיות, להפעיל את העסק שלך. המשרד, כל המסביב, קצת רואי חשבון, קצת חשמל, קצת נסיעות, קצת פה, מישהו צריך לשלם את זה. עכשיו, עסק בהתחלה לוקח לו זמן עד שהוא מתחיל לצבור לקוחות, עד שהוא מתחיל לצבור הכנסות. יש עסקים שצריך להשקיע בהם 100,000, 200,000, 500,000, מיליון, כל עסק לפי התחום שלו. ואנשים כל כך מתלהבים מהעסק וכל כך חושבים שהנה הם עושים את המיליונים, לוקחים הלוואות מההורים, מהחברים, מהמשפחה, מהאחים, מהבנקים בצורה לא מאורגנת, ובסופו של דבר מגיע למצב שכל ההכנסות של העסק הולכים בשביל לכסות את החובות שהם לקחו. ומה עם המחיה שלהם? לכן, לפני שמקימים עסק, גם אם יש לכם את הרעיון הכי רווחי, הכי טוב, הכי מגניב, שבו ותראו, תבנו לעצמכם בסיס כלכלי איתן. לראות שיש לכם כסף לפחות לחיות לחצי שנה הקרובה, זה יכול להגיע ל-120 אלף שקל בכיף למשפחה סטנדרטית. לראות שיש לכם מספיק כדי לממן את הקמת הבסיס הפיזי, הדברים הפיזיים של העסק, ולראות שאתם באמת יכולים לשרוד, בוא נאמר, שנה עד שהעסק מתחיל להיות רווחי. שנה זה המינימום בדרך כלל. ויש אנשים שאומרים לי, קובי, וואלה, אין לי בסיס כלכלי, מה אני אעשה? במקרה הזה אני אומר לו, לך תעבוד, תהיה שכיר, תחיה בצמצום, תחסוך כל חודש 2,000, 3,000, 5,000, 6,000 שקל, כל אחד לפי המקצוע שלו, תצבור 100-200 אלף שקל כמה שאתה צריך, ורק אז תפתח את העסק. כי עסקים שנפתחים בלי בסיס כלכלי, זה פקטור מאוד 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 משמעותי ליכולת ההישרדות שלהם. ואנחנו רואים את זה בכל ענפי המשק, ואני בדקתי את זה, ככל שנדרש להשקיע יותר כסף כדי להקים את העסק, ככה סיכויי ההישרדות שלו יותר גבוהים. כי רק בן אדם שיש לו בסיס כלכלי ניגש אליהם. בנקים לא נסגרים, חברות ביטוח לא נסגרות, סוכנויות רכב שהיבואן דורש מהם להעמיד מיליונים כדי להקים את העסק ולקבל את הזיכיון, לא נסגרים. מה נסגרים? פלאפל דוד, מאפיית איציק, כל העסקים האלה שאתה, חנויות נעליים למיניהם, חנויות בגדים, למה? מה מלכת חנות נעליים? אתה הולך לסוחר חנות ב-10,000 שקל בחודש, נותן לו צ'קים עתידיים, אין לך שקל בכיס, נותן לו צ'קים עתידיים, בסוף החודש ירד 10,000 שקל הראשון, הולך לדרום תל אביב, לוקח שם סטוק של נעליים ב-70,000 שקל, אוקיי? מרים את החנות, שם ככה מדפים, מוכר כל זוג ב-100 שקל, מרוויח 30%, לספק אתה צריך לשלם שוטף פלוס 90, זאת אומרת עוד 90 יום לפחות, בין 90 ל-120 יום אתה צריך לשלם לספק, בינתיים מכרת נעליים, נכנס כסף, הופה, יש לך חנות. מה הבעיה? כשאתה לא מתחיל למכור לפי הכסף שרצית שתמכור, כשאתה מבזבז את הכסף, כי פתאום הנה, סוף חודש בעל העסק יש לו 70,000 שקל ביד, שהוא מכר את הנעליים, קנה בשקל, מכר ב-2, החנות רווחית. ואז הוא מתחיל לבזבז, חושב שיש לו כסף, וברגע האמת שהוא צריך לשלם על הנעליים ההם, על ה-90 יום, אין לו כסף, ואז קובי חייב כסף עד סוף החודש, לא יודע איך זה קרה, חנות רווחית, אני עובד כמו חמור, והעסק נופל. הדבר השני, הלוואות שגויות, זה המשך לבסיס הכלכלי. גם אם יש לך בסיס כלכלי, והגעת למסקנה שהעסק שלך מצריך לקחת מימון מהבנק,
אז אפשר לקחת הלוואה מהמסגרת אשראי, אפשר לקחת הלוואה לשנה, ואפשר לקחת הלוואה בפריסה ארוכה ל-5, ל-6 ול-10 שנים. אחת התופעות, ואני מדבר אתכם, יש לי לקוחות שזה מפעלים עם 50, עם 100 עובדים, שהם על סף סגירה בגלל שהם לקחו את ההלוואות בצורה לא נכונה. הם לקחו הלוואות לשנה, זאת אומרת, יש להם הלוואה של 2 מיליון, והם צריכים להחזיר אותה תוך שנה, 200,000 שקל בחודש. וכל הרווח של המפעל זה 200,000 שקל בחודש. אם הם היו פורסים את זה ל-5 שנים, היה להם, סך הכל, שנה או 5 שנים, זה הבדל בין אם העסק יפשוט רגל בסוף החודש או לא. אם הם היו לוקחים את זה ל-5 שנים, לצורך העניין, היה להם החזר חודשי הרבה יותר קטן, היה להם 30,000 שקל בחודש. 30,000 שקל בחודש זה משהו שהם יכולים להכניס להם בשוטף. לכן חשוב מאוד, א', גם אם אתה מקבל את הכסף, לדעת באיזה תנאים אתה מקבל אותו, לראות שהוא פרוס לך לצורה נכונה, וגם כמובן הריבית. דבר שלישי, היעדר מדיניות חיסכון, זה נשמע כאילו וואו, שמשהו שייך לממשלה. אדוני, יש לך עסק, גברת, יש לך עסק, הרווחת חודש, תפרישי כסף לחיסכון. החיים של עסק עצמאי זה לא קו ישר כמו של שכיר, 10,000 שקל כל חודש. יכול להיות חודש אחד שמרוויח 60,000 שקל, חודש אחד שמרוויח 20,000, וחודש אחד וואלה שהוא לא הרוויח כלום. לכן, כשאתה מרוויח את ה-60,000, לא כל ה-60,000 האלה שלך, ואל תרוץ להזמין חופשה בשוויץ. תיקח את הכסף, תחיה ממה שאתה הקצת לעצמך לחיות, את כל השאר תחסוך. תחסוך, כשיצבר לך סכום, תשקיע בעסק בציוד, או תרחוש נכסים אחרים שלא קשורים לעסק, כדי שגם אם העסק לא ידעים לך את מה שאתה רוצה, תוכל ליהנות מהתשואה שהנכסים האחרים ייתנו לך. זה אחד החידושים האחרונים מבית מדרשי. להיות מודעים לחסרונות שלכם. אני שמתי לב שאני קשה לי לבזבז כסף. יש לי קושי כזה, אני מדבר עכשיו על עצמי. קשה לי לבזבז כסף, גם אם צריך להשקיע בעסק. קשה לי, לא מסוגל. מצאתי פתרון. את האחריות לבצע את הפעולה בפועל העברתי לאשתי. והיא טובה בזה. ולמשל, אם אני צריך לרכוש לעסק, למשל, חצובה, אני אומר לאשתי, תקשיב, אני צריך חצובה, ביררתי, יש את זה, יש את זה, תקדמי מפה. הדבר הזה חסך לי המון, עזר לי להגיע להמון מקומות בחיים, לקדם את העסק שלי. כי אם אני הייתי אמור להחליט, אז אני עדיין הייתי תקוע עם להדפיס את הכרטיסי ביקור המערבים שלי. אבל ברגע שהוצאתי את ההחלטה מהידיים שלי, אז הנה, יש כרטיסי ביקור, יש לוגו, יש עיצוב, יש אתר אינטרנט, דברים רצים. אותו דבר, לעומת זאת, למס הכנסה, אני מאוד אוהב את מס הכנסה, אני אוהב ללכת לשם, אוהב לדבר עם הפקידים, עם חברים שלי שם וזה, ויש שם גם שקט, מאוד נחמד ללכת למס הכנסה. יש עסקים שבשבילם, רשויות, מס הכנסה, לא מסוגלים, אין, הרגליים לא הולכות. ויש להם כנסות, והם חוטפות הרואי חשבון שלהם, מאיים עליהם, וכולם, כל המערכת צוות הצילו, אבל הם לא מסוגלים. אז לדעת, אם יש נקודה שאתם רואים, שאתם לא, אתם רוצים לעשות אותה, הנה, אם אני מסתיר, אני אתם. אם יש איזה נקודה שאתם יודעים, אתם רואים שאתם רוצים לעשות אותה, אבל אתם לא מצליחים לעשות אותה, תשחררו, תעבירו את זה הלאה. וזה משהו שיכול לשחרר את העסק ולעזור לו להתפתח ולהבין, כן, אני קומיטורנר, אני מוכשר, אני מוצלח, אני הרבה דברים, אבל יש לי דברים חסרונות. ולדעת לשחרר למישהו אחר שיעשה את זה יותר טוב ממני. וכמובן, זה נכון להרבה תחומים בחיים. הבולט שבהם באמת זה רשויות. בעלי עסקים לא אוהבים את עסקים רשויות. והם חוטפים כנסות וביקורות בגלל שהם לא עושים את זה כלום, והם גם לא מודעים לזה שיש להם בעיה, ולהעביר את זה הלאה, אז מומלץ. עכשיו אני אתן לכם פה טיפ, שאני קורא לו טיפ של אלופים, וגם כתובנה שירדה לי ממש לאחרונה, שמתי לב, וכל בעל עסק שאני אמרתי לו את זה, גם אם בהתחלה חשב שאני משוגע, וחשב שאצלו זה לא אפשרי,
אנחנו הצלחנו למצוא את הנקודה שבה הוא יכול לעשות את הטריק הזה. והטריק הזה פשוט מאוד. אני מהמשוגעים האלה שעובד עד 2 לפנות בוקר. לקוח יכול בכיף לשלוח לי הודעה, להתקשר אליי ב-1 לפנות בוקר, ואני עונה את שאלות אשתי. בכל מקרה, שמתי לב שחלק גדול, בוא נאמר, חלק גדול מהלקוחות שלי פונה אליי בימי חמישי בין 10-12 בלילה, לקוחות חדשים, או בימי שישי, ימי שישי ככה, מ-2 מתחיל ממש הצפה של טלפונים, לקוחות חדשים, קובי אני צריך משכנתא, קובי אני צריך כסף, המצב חנוק, המצב... אנשים פונים בזמנים האלה. עכשיו, אני לא מבין, 5 בלילה, הבנקים סגורים. כל המשק כמעט ולא עובד, חוץ מאלה שהולכים לבלות, אבל בגדול, יכול להיות שהם בבני ברק וכאלה. אבל בגדול, 50 בלילה, תשאר עם כוס קפה, תהנה מהחיים. אתה עכשיו בא לדבר על כסף שאתה צריך, הלוואות, זה גם דברים לא כיפים, לא כיף לדבר על הלוואות. והגעתי למסקנה, שכשיש שגרה, אנשים, אתה יודע, רצים על השגרה, דוחקים את כל הבעיות הצידה, אבל זה מיד, 50 בלילה, אתה יושב ב-10, סוף יום, שותה את הקפה שלך, ופתאום אתה נופל לך הסימון, שמע, המצב לא טוב, העסק לא דופק, אני עובד קשה, ווואלה. איך, הזמנים האלה של ה, ש, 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 שיש לאנשים זמן לחשוב שהשגרה לא לוחצת, זה הזמנים ש, שהם צריכים מענה. ובדיוק אז הם לא יכולים לדבר עם סימה מהבנק, הם לא יכולים לדבר עם אף אחד, הכל סגור. מי פתוח? קובי. אז ישר הם באים לקובי, סוגרים, מקבלים שירות ברמה מטורפת, ב-10 בלילה, מי עונה ב-10 בלילה? והם רגועים, הם יודעים ששבוע הבא הם כבר מתחילים תהליך חדש, וזה משהו שהוא מביא לי המון לקוחות. וכשאני הבנתי את זה, אני הצפתי את זה, אני אמרתי ללקוחות, חבר'ה תבינו, אני יודע שאתם ב-5 בלילה, אני יודע שביום שישי אתם או בחגים לצורך העניין מבינים שיש לכם בעיה, אני פה בשבילכם, תפנו אליי, אני מעצים את, את התופעה הזאת. אז יהיה מי שיגיד, מה אני משוגע? אני אענה ללקוח ב-10 בלילה, יום שישי ב-3 אני אענה ללקוח, מה אני משוגע? נכון, זו הסתכלות אחת, הסתכלות שנייה, יש פה לאנשים א' שצריכים עזרה ואני הפתרון שלהם, ויש פה גם את כל פתרון אדם שצריך להתפרנס וזה הפתרון שלו. וכל אחד, ובעסק שלו, צריך למצוא את הנקודה שבה המתחרים לא נמצאים, האלטרנטיבות לא נמצאות, והוא נמצא שם שחקן יחיד. לצורך העניין זה יכול, אם יש לך חנות נעליים, כולם סוגרים ב-7, אתה תסגור ב-8, כולם פותרים ב-1, אתה תפתח ב-10, לאף אחד אין סנדלים בבני ברק, אתה תביא סנדלים. זה יכול להיות בהמון המון המון צורות ואופנים, ולקחת ולהפוך את הברל שעלית על משהו בעסק, להעצים אותו, והאפקט הזה בעצם מעצים, ואנשים היום פונים עוד יותר, מאז שהתחלתי להעצים לאנשים, להפיל להם את הסימון, מתי הם צריכים אותי, אז התופעה מתרחבת. תודה רבה על ההקשבה. זהו, סיימנו. תודה רבה על ההקשבה. מאוד נהניתי. אם יש שאלות, אז אחרי זה, נכון? אפשר לשאול שאלות? 3 דקות. 3 דקות. כן. כן. מה זה בדיוק תוכנית עסקית? או, תוכנית עסקית זה בעצם יכול להיות, תוכל להכין אותה על דף, על מחברת, תוכל, אם את מבינה קצת באקסל, את תוכל באקסל, את רושמת. מה את רוצה, אפשר לשאול? מה את רוצה לעשות בתוכנית עסקית למה? שירותי המשרד לעצמאים ועסקים. יפה מאוד, זה תחום באמת שהוא מאוד מאוד פורח. אז את צריכה לחשוב, כמה שעות היום את מעוניינת לעבוד? נגיד 8 שעות. את שוכרת משרד בשביל זה? יפה, כמה עולה לך משרד? 1,000 שקל נגיד, שוכרת ב-WeWork, יעשו למחיר. 1,000 שקל, סליחה, ב-WorkUp, יעשו לך מחיר. 1,000 שקל, אז אנחנו יודעים שאתה שלך זה 1,000 שקל, עולה לך חשמל, לא עולה לך חשבונם, עולה לך מחשב, עולה לך כרטיסי ביקור, עולה לך פרסום, את עושה את כל הדברים האלה, כמה זה עולה לך עלות הקמה, אוקיי, את יודעת שחד פעמי עולה לך 20,000 שקל כל המסביב, אוקיי? ואת יודעת שיש לך עלויות שיווק חודשיות של 500 שקל, ואת יודעת שעולה לך לצורך העניין לחיות, המחיה הבסיסית שלך עולה לך 10,000 שקל,
אז את יודעת שהשקעת 20,000 שקל בהקמה הראשונית, עולה לך כל חודש 13,500 שקל, שזה 10,000 מחיה, עוד 3,500 כל העלויות שלך. אז את יודעת שבתחלקי את ההוצאות, את השעות שלך, 8 שעות כפול, נגיד את עובדת כפול 21 יום, זה 168 שעות, אוקיי? אנחנו עושים 13,500 חלק ל-168, כמה שזה יוצא, נגיד יוצא 50 שקל לשעה, אז את חייבת לגבות 50 שקל לשעה רק בשביל להיות מאופסת. מעבר לזה, את בוחרת כמה להרוויח. אם את אומרת, שמע, את באת לעולם כדי להוריד לעולם את היכולות האלה, ואת לא צריכה מעבר למחיה שלך, סבבה, את לוקחת 50 שקל לשעה. אם את רוצה להרוויח יותר, אז את מעלה יותר. אם את רוצה לעבוד רק 5 שעות ביום, אז את מעלה את המחיר בהתאם. וככה את רואה אם יש כיוון, אם יש התכנות כלכלית לעסק שלך. כל מה שאני אמרתי לך עכשיו, זה 20 דקות, חצי שעה שאת יושבת לידי, זה את יכולת את כל דברים במפורט, והנה יש לך תוכנית עסקית. כן? עוד שאלה? אוקיי, תודה רבה. אפשר לשאול אותי גם בפרטי למי שרוצה. אני הבאתי את הכרטיסי ביקור ואני אשים אותם פה על השולחן. Thank you.